לילה טוב, אנחנו כאן. הסגר אצלנו הוא עדיין בגדר איום, חשש, הערכה, אבל מתברר שיש מדינות שלא ממש מחכות. ראש ממשלת ניו זילנד, ג'סינדה ארדרן, הודיע היום על סגר כללי של 3 ימים, וזה למה? בגלל מקרה אחד חדש של קורונה, הראשון שהתגלה אחרי 6 חודשים. החשש שם הוא שמדובר בווריאנט דלטה, שעד עכשיו לא הגיע לשם, עד היום. אלו לא מגבלות שיבחנו בקבינט וייכנסו לתוקף בעוד שבוע. זה סגר מלא מלא שכבר נכנס לתוקף. בעיר אוקלנד, שבה אותו מאומת חדש מתגורר, ייכנסו לסגר של שבוע. אז מן הסתם לא כולם משתגעים שם על המדיניות הזאת, היו הפגנות ומחאות, זה בהחלט מאתגר את הכלכלה המקומית, אבל בניו זילנד דבקים במדיניות שהם קבעו. מה איתנו? קדימה, נצא לדרך. חדשות הלילה, מתחילות. אחרי 3 ימים והרס עצום, הושגה שליטה על השריפה בהרי ירושלים. דובר הטליבן בשיחה עם כאן חדשות, נדאג לעם האפגני ולנשים. שובו של התו הירוק, ממחר, ילדים מעל גיל 3 יחויבו בבדיקות. בסוף השבוע התחלנו לראות ירידה וממש קיווינו שזה קשור לחיסון השלישי. ברוסיה מנסים להתמודד עם שריפות ענק משלהם, באמצעות זריעת עננים. וגם שיר לילה טוב, הלילה המוזיקאי לירון עמרם, כאן אצלנו באולפן. התעורר בחוף זהב של שמש ודקלים. שוב שלום, אנחנו נפתח הלילה בדיווחים שמגיעים אלינו מהגזרה הצפונית. לפני קצת יותר משעה הגיעו דיווחים על תקיפה ישראלית לעבר עמדה צבאית בצפון קונטרה. ישראל כמובן לא מאשרת, אלון עמיצי כתבנו, שלום לך. שלום. מה הפרטים שידועים עד כה? ובכן, הטלוויזיה הסורית מדווחת על רעשי פיצוצים בצפון קונטרה, ואחר כך דיווחים ראשונים על תקיפה אותם מייחסים לישראל באזור הכפר חדר. נגיד שהכפר חדר נמצא ממש מול הגבול עם ישראל, מול מג'דל שמס. וכבר מקור סורי מדווח לתקשורת הרוסית שאין נפגעים מקרב החיילים הסורים בתוך המוצבים שם. Okay. אבל האופוזיציה הסורית מדווחת על כך שהתקיפה הזאת כוונה לעבר 2 מוצבים. מוצב אחד של חיזבאללה, הנוכחות שלו בתוך סוריה, ומוצב אחד של חטיבת 90 של הצבא הסורי. ולפי הדיווחים האלה, התקיפה הזו כוונה לעבר גם איפה שנמצאת לשכה שמפקד חטיבת 90, וכעת הם מדווחים שיש באזור אמבולנסים שהגיעו לזירה. כן, אנחנו גם יודעים שזה אזור שמותקף לא מעט, בחודש האחרון קצת פחות, אבל הנה עכשיו, כמובן, כאמור, בישראל אין תגובה בינתיים. אלון עמיצי, תודה רבה לך. תודה לך. עכשיו לעניינים בתוך גבולות ישראל, בעוד שעה וקצת ייכנס לתוקף התו הירוק המורחב. ממחר ילדים מגיל 3 כבר יצטרכו להציג בדיקה שלילית בכניסה למסעדות, לקייטנות ולאטרקציות נוספות. זה כמובן עשוי להעמיס על מתחמי הבדיקות והמעבדות, שגם ככה עמוסות עם יותר מ-8,000 חולי קורונה, רק מהיממה האחרונה. אנחנו בהחלט הגדלנו משמעותית את ההיערכות שלנו לקראת זה שאנחנו מצפים שבמיוחד בסוף חודש אוגוסט, כשאנשים מבלים הרבה מאוד בארץ, אז תהיה דרישה גדולה. הרחבנו משמעותית את כמות העמדות כדי באמת לאפשר לאנשים לבוא להיבדק. אז הם יהיו עמוסים עוד יותר, כי שנת הלימודים נפתחת בעוד שבועיים, ולפי מתווה הלימודים בערים אדומות, תלמידי כיתות ח' עד י' ב' יוכלו להגיע לבתי הספר רק עם 70% מבני הכיתה שלהם מחוסנים, או שהם עברו בדיקות סרולוגיות. אם לא, הם פשוט יחזרו ללמוד מהזום. המתווה הלא מאוד ברור הזה, כמובן לא עובר בשתיקה. במצב הנוכחי, אנחנו עוד לא קיבלנו החלטה, אבל כנראה לשם אנחנו נלך. אני לפחות חושב שאין שום סיבה להתחיל בראשון לספטמבר את שנת הלימודים בלימודים בזום. זה לא יעיל, זה לא מביא תועלת. נגיד שיותר מהכל, כרגע מה שמטריד את משרד הבריאות זה ירידת יעילות החיסונים. המומחים בוחנים עכשיו אפשרות לקצר את תוקף תעודת המתחסן לכל מי שבוחר לא להתחסן במנה שלישית. המשמעות היא שמי שיתחסן רק פעמיים לא יחשב עוד מחוסן ולא ייהנה מאותן הטבות. הנתון שיכריע דעת המומחים הוא אם הירידה ביעילות משפיעה רק על הסיכוי להידבק, או שגם מעלה את הסיכוי להדביק אחרים.
אחרי יותר מ-52 שעות הערב הושגה סוף סוף שליטה מלאה בשריפה בערי ירושלים. 14 מטוסים, מסוק אחד, ובפעם הראשונה גם מטוס הרקולס צבאי, השתתפו במאמצי הכיבוי והטילו חומרים מעכבי בעירה. על הקרקע פעלו מאות לוחמי אש, ולא רק מישראל. היום גם הצטרפו 4 צוותי כבאות מהרשות הפלסטינית למאמצים. تقديري ما كان في صعوبات لانه هذا عمل مشترك وهذا عمل انساني والعمل الانساني بيكون متفاهم عليه دوليا وعالميا كان مي ادى شو كلخ قال اسكيم كان يربو اسكامات طبعا معاز شبرص صرفه بريشون اخر الصوراي امبونو التوشوبين של 8 يشوبين وגם דיירי פנימיית עין כרם ובית החולים איתנים. לא מעט נזק נגרם לבתים בכמה מהיישובים הללו. וכתבנו סולימן מסווד בחפ"ק בשורש, איך מסכמים את היום אצלך? לילה טוב, סולימן. כן, רינת, לילה טוב גם לך. אנחנו נמצאים כאן בחפ"ק של כבאות והצלה באזור שורש שבערי ירושלים, ואפשר להגיד שכבר מסכמים את האירוע הזה. היום, מוקדם יותר בשעות הערב, הכריזו בכבאות והצלה על שליטה מלאה על השריפות בערי ירושלים, ואנחנו מדברים על כך שהשריפות האלה השתוללו למעלה מ-52 שעות באזורים כאן מסביבנו, ואפשר לראות את הנזק, כבר משווים את הנזק שנגרם כאן לטבע, להרי ירושלים, לזה שבאסון הכרמל למעלה מ-25 אלף דונם נשרפו בשריפות האלה, עלו באש, וזה באמת מחזה קשה מאוד. הייתי אומר, גם בתור בן אדם שהסתובב כאן בהרי ירושלים בימים האחרונים, באמת קשה לראות איך הטבע הזה פשוט לא קיים יותר, ולקח לו הרבה שנים כדי להשתקם. מה שכן, אולי בשורה קטנה כאן, שהמשפחות יכולות כבר לשוב אל בתיהן אחרי שלמעלה משלושה ימים הם פונו ונאלצו לגור בבתי מלון ובאזורים אחרים. אז כפי שאמרתי, כאן שליטה מלאה על השריפות בירושלים, ולמרות זאת כוחות כבאות והצלה יישארו כאן במהלך שעות הלילה כדי לפקח על האזורים האלה, אולי אם יש גחלים או משהו כזה, ולא לתת לאותם גחלים להתפתח לשריפות גדולות יותר. אבל חצי הכוס המלאה, שלושה ימים אחרי השריפות הענקיות בירושלים, היום מכריזים כבר על שליטה מלאה. רינת. תודה רבה, סולימן. חלק מהמשפחות שפונו כבר יכלו לחזור היום לביתם, הם נאלצו להתמודד עם מראות קשים במיוחד. I worked my whole life to build this business up. More than 1 million shekels. Maybe 1.5 million, something like that. We have to build a whole new building, maksans, all kalim, all equipment, everything brand new. The insurance companies would not insure it because we were too close to the forest. Wow. טוב, השריפה הזאת אפשר לומר מאחורינו, וזה מאפשר לנו להפנות מבט להשלכות, לנזק העצום שנגרם לטבע, מאיפה ואיך אפשר להתחיל לשקם. אז נאמר לילה טוב לגידי בשן, מנהל אזור ההר בירושלים, הקרן הקיימת לישראל. שלום לך, לילה טוב. אתה מגיע ישר מהשטח. ישר מהשטח. איך עברו עליך הימים האחרונים? היו שלושה ימים קשים ביותר, את שומעת גם בקול שלי. בעצם כל יום, במשך כל היום, וחלק מהזמן גם במשך כל הלילה, נלחמנו באש שלא פגשנו כמוה במשך עשרות שנים. איך, אם אני חושבת הלאה, איך מונעים את השריפה הבאה שתגיע, מה צריך לעשות? זה סיפור ארוך. דבר ראשון, מדינת ישראל צריכה, העולם השתנה. שריפות שהיו נדירות, היו קורות פעם ב5-7 שנים, קורות עכשיו 3 פעמים בשנה. זאת אומרת שמדינת ישראל בעצם עומד בפני משבר שהוא לא פחות לא מהקורונה ולא מהתקפות טרור. והוא יכול לגרום לנזקים אפילו גדולים יותר. זאת אומרת, ההיערכות צריכה להיות למשהו כמו מלחמה חדשה, סוג של מלחמה חדשה, שאנחנו לא מכירים או שלפחות השתנתה לנו. זה אומר גם באמצעי מניעה, אכיפה, וגם באמצעי הכיבוי, וגם בהתארגנות לכל הדבר הזה. אם אנחנו מתחילים, וכמובן, אחר כך גם לחשוב על השיקום של כל הנזקים האלה. אם אנחנו מדברים על מניעה, צריך להיכנס חוק שאוסר הדלקת מדורות בכלל בכל חודשי הקיץ. זה לא המצאה ישראלית, קיים בהרבה מארצות איך העולם. איך זה שזה לא קיים כאן? אבסורד. אגב, יצא צו לפני שבועיים של נציב הכבאות עם כנסות אדירים, 75 אלף שקלים, חצי שנת מאסר, אבל לא נראה בשטח שמישהו מתכוון לאכוף אותו.
זה עניין אחד. עניין אחר זה באמת אמצעי הכיבוי, ושהם מתאימים אולי לשריפות הקודמות, וצריכים להשתכלל ולהשתפר, לגדול. בעצם ישראל צריכה להקים סוג של רשות כיבוי, לא קבע, אלא רשות כיבוי שמאגדת את כל הגופים שעוסקים בכיבוי, ולהתארגן מחדש לנושא השריפות. כי מבחינתכם, מבחינת הצוותים, במידה והייתה פורצת שריפה נוספת, מוקד נוסף, יש לכם מספיק אנשים להתמודד? ממש לא, אנחנו רק התפללנו שלא נשמע על עוד שריפה, כי לא היה לנו לא כוחות ולא אנשים ולא קבעיות לטפל בעוד שריפה. אגב, אתם חלק מהתהליך הזה של החקירה עכשיו, של לנסות להבין איך נגרמה אותה שריפה? לא, אנחנו קק"ל, אנחנו לא עוסקים בחקירות, יש לקב"א ולמשטרה. לא מסייעים, לא מסייעים בשום צורה. זה תמיד, אבל, זה תמיד אפשר לומר שזה מעשה ידי אדם, תמיד, שריפה בישראל? תמיד, בישראל, כן. ארצות אחרות יכולים להיות גם אמצעי טבע, זאת אומרת, ברקים, דברים אחרים, בישראל תמיד זה האדם, לפעמים זה רשלנות, לפעמים זה רשלנות פושעת, ולפעמים זה גם הצתות מכוונות. אתה היית בשטח, אתה הסתובבת, אתה אומר, אתה רואה מראות מאוד מאוד קשים. אתה יכול לשער כמה זמן ייקח לשקם את זה, או שאי אפשר בכלל לעמוד את זה כרגע? לא, אני יכול לדעת. אנחנו לצערנו מנוסים, שריפת הכרמל הגדולה, שריפת הרי ירושלים מלפני 25 שנים, 26 שנים. בעצם חלק מהשריפה הזאת שרפה מחדש את הנוף שהשתקם בעקבות שריפת ירושלים הראשונה, שריפת הרי יהודה הראשונה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדבר על תקופת זמן שבין 25 ל-40 שנה, שהנוף משתקם. זה כמובן עניין הדרגתי, אפשר להכריז להשתקם בכל מיני מקומות. זאת אומרת, אנחנו משהו כמו שנות דור עד שהנוף משתקם מחדש, ואף אחד לא מבטיח שבאמצע הדרך הוא לא יסרף שוב. וואו, מבחינת בעלי החיים, איך אפשר לסייע להם, אם בכלל, או שזה מהלך טבעי, אלה שאיבדו את הבית שלהם יחזרו וימצאו אזור אחר? הטבע יודע להתאושש בצורה מרהיבה. זאת אומרת, לפעמים לאט, לפעמים מהר. זה כואב הלב לראות מה קורה לבעלי החיים. רוב בעלי החיים הגדולים, הימקים הגדולים, הבינוניים, יודעים להימלט מהאש, אולי לא כולם, אבל רובם. מי שניזוק בעיקר זה אותם איטיים, קטנים, חלשים, שהם איטיים מאוד, והאש שורפת אותם. כן. לפעמים נכנסים מתחת לאדמה וניצלים, אבל הרבה פעמים גם לא. גידי בשן, קק"ל, תודה רבה. תודה על הימים האחרונים, ונקווה שלא תצטרכו לעבוד כל כך קשה בקרוב שוב. נקווה לימים שקטים. מחר ב-5 בבוקר אנחנו בשריפה, מנסים לראות שהיא לא תחזור שוב. מה עושים בעצם במשפט? בעצם חוזרים על כל הקווים שהשריפה יצרה, מחבים אותם שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, שלא תבוא מכת רוח, גיץ אחד, פותח את כל הסיפור מחדש. אוקיי, כאילו אז, לא אז זה לא עד הסוף מאחורינו צריך לומר. זה לא עד הסוף מאחורינו, לפחות 5-6 ימים עד שנוכל להכריז על ניצחון מוחלט. תודה גידי, בהצלחה. טוב, נעבור עכשיו במעבר אחד לאפגניסטן, יותר נכון לקטר. שם נמצא עדיין אחד האנשים הבכירים ביותר בטליבן, סוהיל שאהין, דובר הארגון, שהפך לאחת הדמויות המבוקשות בתקשורת העולמית. ובשיחה עם רועי קייס, כתב העולם הערבי כאן, הוא קרא לאזרחים שמנסים לברוח מהמדינה להישאר. Why they are fleeing? Their worries are not based on realities. We are assuring them there will be security and peace as it was not in the past. You know, people are afraid of Sharia laws. Sharia doesn't mean that there will be a killing or that. Sharia means there will be more security, there more stability and more peace in the country. בראיון לרשת CNN, שהין התייחס לאחת הסוגיות שהכי מדאיגות כרגע את העולם סביב ההשתלטות של הטליבן על המדינה, נסיגה במצבן של נשים אפגניות. The girls and the women, they will be going to schools and as teachers, as students. So you will see it in a few days. מן הסתם את ההצהרות האלה ממש לא כולם וכולן קונות. For me, it honestly, it doesn't make sense to believe that Taliban would change their policies towards women, towards children, and their basic rights. Their action on the ground or their practices on the ground are different. So they are scared. They are scared of going back or being imprisoned in their houses like they used to during the Taliban's regime back in 2001.
וזה כבר מה שקורה על קרקע המציאות היום בקאבול. מטוסים של הכוחות הזרים שעזבו ממש לא מזמן את המדינה, חזרו בניסיון לסייע לדיפלומטים ולאזרחים נוספים להימלט לחול. אתמול הצליחו כבר כ-600 אזרחים אפגנים לברוח בתוך מטוס התובלה האמריקני. כן. הם כבר נחתו בקטר. עכשיו הם צריכים להתמודד עם חיים חדשים מחוץ למולדת, על כל המשתמע מכך. חזרה אלינו. מחאת החקלאים חצתה היום את הגבול, פשוטו כמשמעו. כן, זה מאות חקלאיות וחקלאים הגיעו היום סמוך לגבול לבנון ליד היישוב אביבים. הם התעמתו עם השוטרים אחרי שכמה מהם ניסו לפגוע בגדר ולחצות אותה לצד הלבנוני. זה היה חלק קטן מתוך הפגנה גדולה מאוד נגד רפורמת החקלאות בחוק ההסדרים. אותה רפורמה שתאפשר ייבוא של פירות, ירקות, ביצים, כל זה בלי מכס. והחשש של החקלאים שזה פשוט ימוטט לגמרי את הפרנסה של אלפי משפחות. אני יודע כמה אנשים לקחו פה הלוואות כדי להשקיע כספים בלולים. כמה אנשים אמרו להם משרד האוצר, תרחשו מכסות. אמרו לאנשים לגדול, להתפתח. היום אומרים להם, חבר'ה, אין לכם כלום. המשך יבוא בעניין הזה. ובעניין אחר לגמרי, עזרא שיינברג, שעמד בראש ישיבה בצפת והורשע בפגיעה מינית בשמונה נשים מקהילתו, השתחרר בקרוב מהכלא. זאת הייתה החלטה של ועדת השחרורים היום, אחרי 6.5 שנות מאסר מאז מעצרו בנתב"ג. העונש שלו יקוצר בכשנה וחצי. הפרקליטות תוכל לערער על השחרור הזה בשבוע הקרוב. חוץ ממנה, גם הנפגעות וגם אנשי ציבור הביעו ביקורת קשה על ההחלטה הזאת, בעיקר כי שיינברג לא הביע חרטה על מעשיו. אני חושב שאדם כזה צריך מאסר עולם. האדם הזה לא ביקר סליחה, לא התנצל, לא פיצה, לא כלום. שום דבר. מבחינת ההגדרה ההלכתית זה נחשב כמו רצח. הוא ממשיך לטעון כלפי הבנות שהם רצו את זה, שזה היה אומן, שהיה הדדיות. איפה ההכרה? איפה החרטה? נדלק את להאיטי, שם עדיין מתמודדים עם הנזקים של רעידת האדמה וכעת גם עם סופה. יומיים אחרי רעידת האדמה בה נהרגו יותר מ-1400 תושבים ואלפים נפצעו, סופה טרופית בשם גרייס הגיעה למדינה. חסד לא היה שם. גשמים רבים, הצפות, כל זה מקשה על צוותי החילוץ שעדיין מחפשים אחר ניצולים בין ההריסות. עשרות אלפים איבדו את הבתים שלהם ועכשיו הם מתמודדים עם הסופה ממש בלי הגנה. בחצי השני של הכדור דווקא מייחלים לגשם. כן, בסיביר מנסים להתמודד עם גל השריפות הנוכחי באמצעות טכנולוגיה לזריעת עננים, שזאת אגב טכנולוגיה ישראלית. מטוסים של מערך הכבאות ריססו בגובה של 4,200 מטרים את יודיד הכסף, שגורמים לעננים להתאבות. וגם להוריד גשם. נם куда скали мы стрельнули, как движется фронт, куда он идёт. Там нам показывают, Вьетнам говорит, летим туда. זה בהחלט עזר לכבות 11 שריפות שהשתוללו שם בתוך 24 שעות, אבל 163 שריפות עדיין משתוללות במחוז שם. טוב, חזרנו עם שיר לילה טוב. הלילה המוזיקאי לירון אמרם הגיע להתארח ולנגן. לילה טוב לך. שלום רינת, מה נשמע? בסדר גמור, אתה? אני בסדר גמור. תשמע, התפתחה אצלנו חצי מסורת כאן, שבדרך כלל כשמוזיקאי מגיע להתארח, אנחנו מביאים איזשהו קטע מהארכיון, אבל אתה צעיר מדי בשביל להביא. אז יש לנו איזשהו קטע של אבא שלך, גדול הזמר התימני, יחד עם אופרה חזה. חזן? אופרה חזה, סליחה. בוא נראה את הקטע. לימדת אותי לתופף על פח. נכון. באתי לך לקחת כמה שיעורים, הבאתי איתי כאן פח. אני לא פחיסטית מקצועית, אבל אני אשתדל, ובוא נשאיר את זה ביחד, ככה. בסדר. יא בניי הגולים, עליי נשבת בי, יא בניי הגולים, עליי נשבת בי.
נו, מכיר את הקטע? היה קטע מהמם ודואט מהמם ושני זמרים שאני מאוד אוהב. אבל אמרת לי תוך כדי שאת האיכות הזאת עדיין לא ראית, אז... האמת שכן, זה מארכיון של ערוץ אחד, צולם בערוץ אחד לפני איזה 30 שנה, ואני יש לי את הסרטון הזה ביד כנראה חמישית, הוא לא באיכות כזאת. כמה אבא משפיע על המוזיקה שלך? משפיע. משפיע מהמוסד עד לטפחות, וגם היום בכל דבר שאני עושה, יש איזה אלמנט, גם אם זה נשמע רוק וגם אם זה נשמע... פופ או פאנק או בלוז או סול, זה עדיין בשורש, זה... יפה, אז עכשיו אנחנו נוכל לשמוע שיר חדש שלך, נכון? נכון, שיר חדש, שזה שיר שכתבתי במקום מאוד מיוחד, שאני אוהב ללכת אליו כשאני רוצה להירגע ולקבל השראה כזאת, ואני רואה את כל הים פרוס לפניי ב-180 מעלות, ויצאתי לאיזו הפלגה קטנה בדמיון, והגעתי לאיזה אי קסום, וכשחזרתי מכל המסע הפנימי הזה, מצאתי את עצמי באותו מקום, והבנתי שפשוט יש לי את הכל. אז וואו. זה השיר. איזה כיף לך. מי שלא יסתפק רק בביצוע עכשיו שנשמע, יוכל גם לראות אותך מחר בפסטיבל בבאר שבע. נכון. בלייב. נכון, אז... מופע חדש, טריו אלקטרוני. יאללה, בוא נשמע אותך. בהצלחה. תודה רבה. בנמל אני שוכח את עצמי ולא אכפת לי, לא רוצה לשוט אל לב הים אל העולם שלא ידעתי. התעורר בחוף זהב של שמש ודקלים, על החול נשכב מתמכר לכוכבים. אפילו השמיים ריקים מעננים, עכשיו זה רק אני ואת ורעש הגלים. הלוואי ורק יכולנו כאן לנצח להיות, הלוואי ורק יכולנו כך לשטוף את הצרות. בגבעה על שפת הים יושב השמש נעימה לי, בסירה קטנה את כל סודות הים היא מגלה לי. מתעורר בחוף זהב של שמש ודקלים, על החול נשכב מתמכר לכוכבים. אפילו השמיים נקים מעננים, עכשיו זה רק אני ואת ורעש הגלים. הלוואי ורק יכולנו כאן לנצח להיות, הלוואי ורק יכולנו כך לשטוף את הצרות. אפילו השמיים נקים מעננים, עכשיו זה רק אני ואת ורעש הגלים. התחזית בחסות בלונן וסטינגהאוס, מותג מעברי תקרה אמריקאי, כששקט פוגש עיצוב. וסטינגהאוס, השקט שלכם. הנה התחזית, מחר ומחרתיים ירידה מתחת לרף ה-30, אבל בפועל יהיה חם מאוד ומדי. בשישי הטמפרטורות שוב יתאפסו, בשבת עדיין עומס חום קיצוני, וגם בראשון נרגיש את אוגוסט. התחזית בחסות בלונן וסטינגהאוס, מותג מעברי תקרה אמריקאי, כששקט פוגש עיצוב. וסטינגהאוס, השקט שלכם. זהו, סיימנו. אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית. אגב, כל התוכניות המלאות נמצאות ביוטיוב, מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה. מחר יאיר ויינרב יהיה כאן. שיהיה לכם לילה טוב ושקט, להתראות.